שבאמת, אתה לימדת אותי, נזקוף לך את הקרדיט, שיש הרבה חורים בסיפור, ש-Proof of Stake לא בהכרח אומר יותר סקלביליות. אז אני אשמח שתתייחס בעצם בקונטקסט של סקלביליות, להבדלים בין Proof of Work, כמו שמוטמע בביטקוין או בקספה, לבין Proof of Stake, שראינו את המעבר הגדול בין איתריום לאיתריום 2, אנחנו יודעים שכלל רשתות הבלוקצ'יין המובילות היום מבחינת נפחי שוק, שווי שוק כמו BNB Chain, או פולקדוט, או סולנה, הן כולן Proof of Stake, אז איך זה בא לידי ביטוי שם? כמו שאמרת, הסיפור הזה, יש בו חורים. בגדול, זה it's a myth, ש-Proof of Stake יש לו יכולות סקלביליות יותר גדולה מ-Proof of Work, זה בכלל של חברות אחרות. אני יכול... מה זה Proof of Stake? Proof of Stake אומר, במקום להשקיע כוח חישובי, ביצירת בלוקים, אתה משקיע כוח כלכלי. בגדול, אתה הקפאת הכסף במערכת בראונד הקודם. זה בגדול מה שמשותף וזה בהנחה שאתה גם לא עושה אותו לליקוויד סטייקינג, כמו שממציאים היום. כן. אז זה גם לא מוקפא, כן. ובהנחה שגם אין לך backdoor, כמו שהפרויקט עבור, שאתה רומז עליו עשה. אז בגדול זה שכבה לחלוטין אחרת, וזה נכון שהיסטורית, מה שקרה זה, שככל זה פשוט טעות שהיא מקרית, היסטורית. מה שקרה בתעשייה זה שהפרוטוקולים החדשים יותר, גם היו מהירים יותר וגם השתמשו ב-Proof of Stake. בעיקר בגלל אידיאולוגיות של אנרגי. עכשיו, אני יכול לקחת לך, אוקיי, אז יש פרוטוקולים של Proof of Stake, יש מערכות של Proof of Stake שעושות לך 60,000 טרנזקציות בשנייה. בסדר? לי אין בעיה לממש לך את כספה עם 60,000 טרנזקציות בשנייה. אין לי שום בעיה. אני פשוט אכריז בהארד פורק, כאילו אני צריך לעשות הארד פורק, כמו שאין אסור, אבל נגיד בג'נסיס בלוק, על ההתחלה, אני אומר, גודל הבלוקים הוא מתאים ל-60,000 טרנזקציות בשנייה. אז אם יש 10 בלוקים בשנייה, נעשה 6,000 טרנזקציות בבלוק. אין לי שום בעיה. זה לא קשה. הטרייד אוף הוא עניין של ה-decentralization. נכון? אם אני עושה מערכת שהיא כל כך high throughput, אז להריץ צומת יהיה קשה. אז מי יריץ את הצומת? ה-core devs, או כמה חבר'ה שמתמחים ב-DevOps, יריצו לך צמתים באמזון, אבל צמתים עם high capacity, וזהו. ואז הרשת תשלט לך על ידי 10 צמתים, לא על ידי אלפי צמתים. פרויקט מאוד מפורסם שיש לו סקלביליות מטורפת, כן, לכאורה, סולנה, עשה לך כמה פעמים ריסטארט של כל המערכת. פשוט לא משנה לה כרגע מי גרם לזה, אם זה קשור לסקנדלים של SBF או לא, זה פשוט, זה מערכת שיש לך 12 בערך נודים, צמתים שמריצים אותה. אז אין בעיה ב-Proof of Work לעשות איזה מהירות שאתה, כן, איזה throughput שאתה רוצה. לגבי המהירות, פרוטוקול דאגנט האחרון שייצרנו, שכתבנו, הוא פרוטוקול שבהגדרה אתה לא יכול להיות יותר מהיר ממנו. כלומר, הוא משיג לך, הוא דוקר לך את החסמים הבסיסיים שאתה לא יכול לקבל, לאשר טרנזקציה בפחות מ-communication delay באינטרנט. אז במובן הזה, תיתן לי כל סקלביליות של כל מערכת Proof of Stake, and I can match it ב-Proof of Work. האם Proof of Work טוב או לא טוב, זה דיון אחר לחלוטין מבחינת ההשפעות, כן, על האנרגיה. אבל זה לחלוטין מקרי, לסיכום, זה לחלוטין מקרי, שהפרוטוקולים החדשים הם גם הרבה יותר מהירים, ומשתמשים פשוט בהרבה יותר, ב-throughput הרבה יותר גבוה, כי פחות אכפת להם מביזוריות. זהו, זה הקשר היחיד, והוא מקרי לחלוטין.